אביבה, הפעלתי הקלטה. אני חושבת שזה יהיה בסדר, מקסימום אני אשתף לכם את הקישור, אם זה יעזור. רק שנייה, אני בודקת את זה, בסדר? שנייה אחת. אין בעיה. אני פשוט לא רוצה לתת לאנשים להמתין הרבה זמן. בסדר גמור, אנחנו נתחיל. אז בוקר טוב לכולם, שמחים מאוד שהצטרפתם. אני אביבה, מנהלת קהילה של תוכנית קרן שמש בעוגן. נמצאת איתנו כאן אביגיל פורט, מנטורית מתנדבת בעוגן, מומחית בלינקדין, שתכף גם תציג את עצמה. אביגיל תעביר לנו הרצאה על שימוש בלינקדין עבור העסק שלכם. אני רק רוצה להזכיר שכחברי עוגן אתם מקבלים במהלך כל השנה מגוון של תכנים והכשרות להעשרה מקצועית, מפגשי קהילה, וגם אפשרות להתייעץ ולהיעזר באלפי בעלי עסקים שנמצאים כאן בדיוק כמוכם. תוכלו להתעדכן על כלל הפעילות שלנו באתר האינטרנט, בקבוצות הפייסבוק הסגורה שלנו וקבוצות הוואטסאפ האזוריות. אני אצרף כאן בצ'אט למי שעוד לא שם את כל הפרטים. ודבר נוסף חשוב, בסיום ההרצאה אנחנו נשלח לכם סקר, חשוב לנו מאוד שאתם תענו עליו וככה נוכל לדייק את התכנים. זהו, אביגיל, הבמה שלך, רק המצגת וההקלטה של ההרצאה יישלחו אליכם בימים הקרובים. תשימו לב שההקלטה תהיה זמינה לשבועיים, אז קחו את זה בחשבון. תודה. אז בוקר טוב לכולם, יש פה נוכחות מרשימה, אז אני מאוד מאוד שמחה שאתם מצטרפים אליי להרצאה. כמנטורית בקרן שמש, אני קודם כל רוצה להגיד שזו עמותה שאני מאוד מאוד אוהבת, את הצעדים הראשונים שלי בתחום. אוקיי, חזרתי. את הצעדים הראשונים שלי אי שם לפני איזושהי תקופה עשיתי גם ביחד עם קרן שמש, ללמוד על העולם הזה, להתפתח ביחד איתכם, ואני שמחה לתת בחזרה קצת מההמון שקיבלתי. אז לפני שנתחיל, נושא ההרצאה שלנו יעסוק בעצם בשימוש בלינקדין, לעסקים קטנים, בינוניים, ליזמים, וגם ל-one man show, לכל מי שהוא בעצם עושה את הכל בעצמו. תוכלו למצוא פה בהרצאה הרבה מאוד מידע. השתדלתי לרכז את הכל בצורה נגישה, לקחת בחשבון שיש רמות שונות של ידע, אני מניחה. אם יעלו לכם שאלות, אני מאוד אשמח אם תוכלו לכתוב אותם בצ'אט, ונעשה הפסקה מתודית ככה לעבור על השאלות ולראות באופן יזום, משהו כמו עוד חצי שעה, לענות על עיקר השאלות שיעלו, וכמובן אם יהיו לכם עוד שאלות אתם מוזמנים לפנות אליי אחר כך דרך המייל, ובשמחה אני אענה לכם. אוקיי. אז קצת עליי מאוד בקצרה, אני עובדת בתור כותבת תוכן, אני מרצה גם בתחום של אסטרטגיית תוכן, בתוך לינקדין ובפלטפורמות אחרות. בחודשים האחרונים אני מנהלת את קהילת אימפקט ישראל, שיש בה קרוב ל-200 יזמים מתחום האימפקט. אני מנטורית בתחום של הלינקדין, ואני מנהלת עמודי לינקדין עסקיים ליזמים ולמנכ"לים, וכמובן מנטורית בקרן שמש. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נחלק את ההרצאה לשלושה חלקים, שמבחינתי מה שחשוב זה שלפני שאנחנו נדבר ספציפית ישירות על לינקדין, זה לעשות אישור קו לגבי כמה מושגים בסיסיים, שכל מי שהוא יזם, מה שנקרא one man show, מחזיק את עצמו מכל הבחינות, או שיש לו צוות קטן, חשוב שידע כדי שיוכל לנהל איזושהי אסטרטגיה שיווקית שתשרת אותו לא רק עכשיו, אלא תייצר לו איזושהי פלטפורמה יציבה לאורך זמן, ולכן אנחנו נתחיל בשלב הראשון לדבר במהי בכלל ה-Creator Funnel, מה זה בעצם ליצור ברשתות החברתיות ואיך יוצרים
פאנל זה בעצם תעלה או משפך, שבאמצעותו אנחנו יכולים לבנות את המותג שלנו ברשתות החברתיות, ולהגיע למצב בסופו של דבר שאנחנו הופכים את העוקבים שלנו לצרכנים, ללקוחות, מה שנקרא מוניטיזציה. אז בשלב השני אנחנו נעשה איזושהי הסתכלות מאוד מאוד כללית על מה זה אומר לכתוב תוכן ברשתות החברתיות, ומאוד בקצרה, זה ממש הרצאה נפרדת בפני עצמה, אבל אנחנו נתעכב על העקרונות הכלליים והמרכזיים שכדאי להכיר, ומשם אנחנו נבין למה לינקדין היא בעצם פלטפורמה כל כך טובה ליישם גם את הפאנל השיווקי, גם את התוכן, וגם את הצמיחה שלנו לעתיד כמעט בכל דרך, אולי בכל דרך, ברמה העסקית שלנו. אני רואה שיש עוד אנשים שממתינים, אני ממשיכה כרגיל, נכון? אוקיי. אז בואו, אני אשמח לראות, ככה יש לכם מחוות קטנות בוואטסאפ שאפשר לעשות ככה עם הרמה של כף יד או לייק קטן, כמה מהאנשים כאן הם עסק קטן, מה שנקרא עוסק עצמאי בודד, שהוא זה שמחזיק את כל החלקים בתוך העסק שלו, לכל היותר 2-3 עובדים, וצריך לייצר לעצמו את המהלך השיווקי. 3, 4, 5 ועולה. תודה, קודם כל תודה לכם על ההשתתפות. אני רואה שזה אחוז ניכר מהאנשים. אני חושבת שאני מאוד מקווה שתוכלו למצוא פה למעשה את הכלים הפשוטים כדי שתוכלו כבר עכשיו להתחיל ליישם. אוקיי, אז המטרה המרכזית שלנו כשאנחנו בעצם כותבים ברשתות החברתיות היא בראש ובראשונה להיות מסוגלים לקחת את קהל העוקבים שלנו ולהמיר אותם להיות לקוחות משלמים. אבל כדי שנוכל לעשות את זה אנחנו צריכים להבין בעצם מה את הפסיכולוגיה מאחורי השיווק בפלטפורמות החברתיות, את כללי ההתנהגות המקובלים, ומה בעצם גורם למישהו שנכנס לרשת החברתית לעבור ממצב שהוא צורך את התוכן שאנחנו נותנים, בכל סוג שזה לא יהיה, בין אם זה יהיה בכתיבה, בין אם זה יהיה בסרטונים קצרים, או בכל אמצעי אחר ליצירת תוכן, ומה יגרום לו בעצם להיות לקוח משלם. יש איזשהו תהליך מסוים שמי שנמצא בפלטפורמה החברתית בדרך כלל עובר, ואם אנחנו נדע להכיר אותו ולהתאים את המהלך השיווקי שלנו לצורת חשיבה הזאת, יותר סביר להניח שאנחנו נצליח במטרות שלנו, ואני חושבת שזה מיותר יותר מדי להתעכב על למה זה חשוב מלכתחילה להיות בנוכחות ברשת החברתית כלשהי, במיוחד אם אתה עסק קטן. זאת למעשה, אני רק אציין כמובן שזאת הדרך אולי היחידה לגדול בצורה משמעותית, שהיא לא קשורה מפה לאוזן, אלא אם כן מלכתחילה זאת הכוונה. הכוונה היא בעצם להישאר עסק מקומי קטן שנותן שירות לקהילה המקומית. אם המטרה היא לגדול ולצמוח, אז אין מניעה אלא להיות חלק מהרשתות החברתיות, ובמיוחד למי שיש איזושהי התנגדות פנימית, זה משהו שהוא נורא טבעי. הקושי לכתוב ברשת החברתית, או להיות חשוף, או לשתף דברים, או לחשוש ממה זה אומר להעלות תוכן שהוא בעצם ניתן לשיפוט על ידי אנשים באופן כללי. אין לנו ברירה אלא לעשות את זה, באמת אם אנחנו רוצים לגדול. אז אני שמה את זה בצד ויוצאת מנקודת הנחה שזה מה שנקרא הנחת העבודה שלנו. אז כדי לייצר את ה-Creator Funnel, את המשפך השיווקי שמוביל בעצם את הלקוחות, את העוקבים שלנו להיות לקוחות משלמים, אנחנו צריכים להבין בעצם מיהו קהל היעד שלנו, לכתוב את התוכן בצורה ממוקדת ומתודית וחכמה, להניע ובגדול, אולי המטרה הכי גדולה שלנו תהיה לקחת את העוקבים ולהצליח להוציא אותם מתוך הרעש הגדול בתוך הרשתות החברתיות, בהם אנחנו למעשה מתחרים על תשומת הלב אנחנו בעצם מתחרים על תשומת הלב, ואנחנו מקווים נורא שאנשים יישארו דווקא על התוכן שלנו וימשיכו לעקוב אחרינו. אם אנחנו מצליחים בעצם להוציא את הלקוח, את העוקב,
מהרשת החברתית לתוך האתר, לתוך עמוד נחיתה, או לתוך מקום שהוא לחלוטין הטריטוריה האישית שלנו, איפה שאנחנו קובעים את הנרטיב, אז יש לנו הרבה יותר סיכוי לייצר איזושהי אינטראקציה, לייצר את התהליך של בניית אמון בינינו לבין הלקוח הפוטנציאלי, ובסופו של דבר לייצר מחירה. אז בשלב ראשון, אני רוצה בעצם לספר לכם את השלב הראשון בתוך המשפך השיווקי, שהוא למעשה נמצא בחלק העליון ביותר של ה-Creator Funnel. בשלב הראשון, במקום שבו כולם נמצאים, כל העסקים למעשה נלחמים על תשומת הלב, מנעד הקשב של אנשים שנכנסים לפלטפורמה החברתית נע בממוצע בין 8 שניות ל-12 שניות. בסך הכל אנחנו צריכים להיות מסוגלים במקום שבו כולם עושים את אותו הדבר בדיוק, לבלוט, ולא סתם לבלוט, אלא לבלוט מספיק כדי למשוך את העוקב, את מי שצורך את התוכן, לרצות, להישאר, לקרוא עוד קצת, אולי לקרוא דברים נוספים שקראנו, ובסופו של דבר לעבור אל האתר, לעבור לדף נחיתה, או במקרה של לינקדין, לעבור לפרופיל שלנו. כדי שנוכל להצליח לעשות את זה בשלב הראשון, אם אנחנו רוצים למשוך תשומת לב, אנחנו לא יכולים לעשות את זה באמצעות תוכן ארוך, כבד, עמוס במידע ורווי. השלב הראשון חייב להיות תמיד בכתיבה או של תוכן קצר תמציתי, ברור, עם מסר חד משמעי, שלא גורם בעצם למי שקורא אותו להתבלבל, מי שקורא אותו יודע בדיוק מה הוא מקבל, כשהוא ילחץ על see more או להרחיב את הפוסט או לקרוא יותר, יהיה לו מאוד ברור מה הוא הולך לקבל, הוא מקבל את זה בשלב מאוד מוקדם, ואז הוא יכול להחליט האם התוכן הזה הוא רלוונטי בשבילו, האם זה מתאים לו והאם לא. והסיבה שזה חייב להיות תוכן קצר, כי שוב, זה לא יכול להיות תוכן ארוך אם אנחנו רוצים למשוך תשומת הלב. תתארו לעצמכם שאנחנו נכנסים לחדר הומה בני אדם, כולם מדברים בקול רם, יש המון רעש, יש תאורה חזקה, יש צלילים, כמות הגירויים היא מאוד מאוד גדולה, כדי שאנחנו נצליח לייצר מצב שבו אנשים עוקבים ומקשיבים למה שיש לנו להגיד, אנחנו צריכים לדבר בצורה תמציתית, קצרה וברורה. עם מסרים ארוכים אנחנו נאבד את האנשים. אני בטוחה שכל מי שמקשיב עכשיו, בטוח שיש כרגע כמה שזה מדליק להם איזושהי נורה לגבי כתיבה בפלטפורמות החברתיות. זה משהו שאני רואה כשאני עובדת עם עסקים קטנים או יזמים, שהם מפספסים את הפואנטה הזאת, וזה נופל ממש כבר בשלב הראשון, ואם אנחנו לא מצליחים לייצר תוכן קצר ותמציתי, אנחנו לא מצליחים לייצר את המשך המשפך. כי למה זה בעצם קורה שאנחנו נתקעים בתוכן ארוך? הנטייה שלנו בתור בעלי העסק היא להתאהב במוצר שלנו. אנחנו משקיעים כל כך הרבה זמן בלפתח את העסק, בלבנות אותו, בלייצר את השירות שאנחנו נותנים. אנחנו כל כך מושקעים שאנחנו שוכחים שבגדול כל הדבר הזה לא ממש מעניין את הצרכן או את הלקוח. מה שמעניין אותו זה האם מה שיש לי לתת יכול לעזור לו עם איזושהי נקודת כאב מסוימת, לפתור לו איזושהי בעיה. למעשה הפוקוס הוא בכלל לא השירות או המוצר עצמו שאנחנו משווקים. הפוקוס המרכזי הוא הלקוח, הוא הבעיה שלו, האתגר שלו, והמוצר שלנו הוא ברקע, הוא מאחורה. בסופו של דבר מה שמוכר זה לא המוצר, הרי יש הרבה מאוד אנשים שעושים בדיוק את אותו דבר, שנותנים את אותו סוג של שירות. מה שנותן את ההבדל בין המוצרים השונים ובין סוגי השירות השונים, זה למעשה הבן אדם מאחורי. ואני רוצה שנזכור את הדבר הזה, כי זה ילווה אותנו לאורך כל המשפך השיווקי, ויכתיב לנו למה ואיך בדיוק זה עובד. כשזה עובד טוב, זה בעצם נשען על הקשר המרכזי עם מי שנמצא מאחורי העסק, ולא המוצר עצמו. אז בשלב הראשון, אני בעצם מסכמת לנו, בשלב הראשון אנחנו צריכים להיות מסוגלים לצמצם את הרעש בשביל העוקבים, לייצר לנו מין סוג של פנס מתחת לפנים ולהגיד, חבר'ה, מה שיש לי להגיד הוא חשוב, תסתכלו עליי, אני מבין אתכם, אתם יכולים להזדהות איתי,
ולבוא לצרוך עוד תכנים. כדי שזה יקרה אנחנו צריכים להבין מעולה, לא קצת, אנחנו צריכים להבין מעולה למה מלכתחילה העוקבים נמצאים בפלטפורמה הזאת. לצורך העניין, דוגמה קצרה, אם מישהו נכנס לפלטפורמה החברתית פייסבוק, זאת לא תהיה אותה סיבה שבגללה הוא נכנס לטיק טוק. זה גם לא אותו קהל יעד, וזה גם לא יהיה אותו אחד שנכנס לאינסטגרם, כנראה לא אותו אחד שיצפה בסרטון ביוטיוב, ובוודאי לא אותה סיבה שבגללה הוא ייכנס ללינקדין. כמו שאנחנו נכנסים במסעדה, אנחנו מצפים לקבל סוג של שירות מסוים. כשאנחנו נכנסים להרצאה בנושא ביטוחים, אנחנו לא נצפה שיעלה לבמה לדוגמה סטנדאפיסט ויספר לנו בדיחות. אם אנחנו נכנסים לאתר אינטרנט שמספר לנו על אתר אינטרנט של ספורט, אנחנו לא נצפה למצוא שם הצעות לביטוחי בריאות. זאת אומרת שברגע שיהיה איזשהו דיסוננס בין מה שאנחנו מצפים לקבל ולבין הסיבה שבגללה מלכתחילה נכנסנו לפלטפורמה, הסיכוי שיהיה שם פוטנציאל למחירה הוא שואף לאפס. זאת אומרת שכל העניין של כתיבה בפלטפורמה החברתית נשענת בראש ובראשונה מהיכולת להבין מה מניע אנשים להגיע מלכתחילה לפלטפורמה הזאת. אז אם אנחנו בענייני לינקדין, מה תהיה הסיבה, ואני אשמח לראות בצ'אט שתכתבו לי מה לדעתכם תהיה הסיבה שבגללה אנשים ייכנסו ללינקדין. מה לדעתכם תהיה הסיבה שבגללה אנשים ייכנסו ללינקדין? למצוא עבודה, לחפש עובדים, תוכן מקצועי מצוין, חיפוש עבודה, זה בדרך כלל התשובות הנפוצות, לאתר לקוחות חדשים, אהבתי את מי שכתב את זה, שיתופי פעולה עסקיים יוצא מן הכלל, אז יש פה כמה שקצת מבינים טיפה יותר גם את הפלטפורמה, למצוא ספקים יוצא מן הכלל, מעולה. הגדלת חשיפה, תיק עבודות, מעולה. זאת אומרת שכשאנחנו מבינים את מה שמניע אנשים להיכנס ללינקדין, אנחנו יכולים לכתוב ישירות לגורמי המוטיבציה שגרמו לו להיכנס, למצוא את אלו שמחפשים את מה שאנחנו יכולים לתת להם ולדבר דרך הפריזמה הזאת. אם אנחנו לא נעשה את זה, הסיכוי שאנחנו נצליח להגיע לאן שאנחנו רוצים באמצעות הפלטפורמה, זה לא משנה אם זה לינקדין, יהיה מאוד מאוד נמוך. אוקיי? אז אנחנו מתקדמים. יש שאלות לגבי זה? כי זה סופר חשוב. היו שאלות על זה? השאלות בצ'אט. שאלו מדוע דווקא לינקדין ולא פייסבוק. שאלה מעולה. בוא נתמקד בזה, למה לא פייסבוק? אוקיי. כן פייסבוק, עם הקהל של, במיוחד למי ששאל את זה, עם הקהל היעד שלך נמצא בפייסבוק. בגדול, פייסבוק היום, אם אני פותחת פעילות דרך העמוד הפרטי שלי, מי שנמצא בקהל העוקבים שלי הוא לרוב המעגל הקרוב שלי, המשפחה, הדודים, הבני דודים, מעגלי העבודה הקרובים, חברים, קולגות, ואולי אם יש לי רשת ענפה של חברים, אז אולי גם המעגל השני של מכרים, של אנשים שיש להם תחומי חפיפה לעולם התוכן שלי. הסיכוי שאני אצליח להגיע לקהל היעד האמיתי שלי דרך הפרופיל האישי בפייסבוק הוא מאוד מאוד נמוך. אוקיי? וכל המחקרים שמדברים בעצם על שיווק מצביעים על זה שהקהל היעד הפוטנציאל האמיתי נמצא למעשה במעגל השלישי, לא במעגל הראשון ולא במעגל השני, אלא הם למעשה בשכבה השלישית. עכשיו למה יש כמובן מן הסתם עמוד עסקי גם בפייסבוק, אבל אנחנו נדבר על העמוד העסקי בפייסבוק בהמשך ונבין למה דווקא לינקדין, אבל בכל מה שקשור לפרופיל אישי, היכולת של פייסבוק להגיע עם תוכן אורגני לא ממומן, שאני לא שילמתי על הפוסט כדי שהוא יגיע לתפוצה רחבה, הוא הרבה יותר נמוך. גם על זה אנחנו נרחיב, למה זה קורה ככה. אוקיי, אז בשלב השני, אם ברור לנו שכשאנחנו בוחרים את הפלטפורמה החברתית שבה אנחנו רוצים לפעול, אנחנו צריכים להבין את הכללים המדויקים שגרמו לאנשים להגיע לפלטפורמה, השלב השני יהיה בעצם לייצר אמון, ואם אתם זוכרים, בשלב הראשון דיברנו על זה שאורך התוכן צריך להיות קצר, מה שנקרא בשפה המקצועית בשיווק, הוק.
לייצר בעצם איזשהו סוג של משהו שמושך את תשומת הלב עם משפט קצר, עם איזשהו טריגר קצר שגורם למי שמסתכל על זה לרצות לפתוח את התוכן ולהעמיק בו ולא לברוח לנו ולהמשיך לגלול. בשלב השני, אחרי שעשינו תוכן קצר שמושך את תשומת הלב, אנחנו נרצה לייצר למעשה אמון. והרי הבסיס של יצירת מערכת יחסים עם הלקוחות, בבסיס שלה יושב אמון. ולמה שלקוח ירצה לרכוש מאיתנו? במיוחד רכישות חוזרות, להמליץ עלינו לאנשים אחרים, אם אין את המרכיב הבסיסי שהוא אי אפשר בלעדיו, שזה למעשה אמון. איך אנחנו יוצרים את זה? אמון ברשתות החברתיות זה אחד האתגרים המופלאים מבחינתי, זה הלחם והמים שלי, זה מה שאני נהנית לעשות ולחשוב עליו על איך מייצרים אותו. אחת הדרכים הבטוחות והחזקות ביותר לייצר אמון בתוך רשת חברתית, היא להיות מסוגל לייצר תכנים ארוכים יותר. למה תוכן ארוך מייצר אמון? כי למעשה כשאני כותבת על תוכן מסוים, שבו אני מומחית בו, אני משקיעה את הזמן בלהעביר ידע ולתת ערך לקהל העוקבים, אני למעשה מראה ומדגימה בפועל את רמת השליטה שלי בחומר שאותו אני מעבירה. ככל שיותר אנשים יקראו את התוכן הארוך הזה, יתפתח איזושהי סוג של מערכת יחסים שנבנית בהדרגה, שבו אני יודעת שכשאני רוצה לצרוך תוכן בתחום מאוד מאוד ספציפי, אני יודעת למי לגשת, אני יודעת אצל מי למצוא את החומר הזה, ואם לא מצאתי אני יודעת את מי לשאול, כי אני יודעת לפנות ישירות אליו, כי קראתי מספיק וראיתי שהבן אדם הזה באמת מבין על מה הוא מדבר. יש כמה דרכים ליצור תוכן ארוך. אפשרות אחת היא בעצם לכתוב תוכן, ממש פוסט ארוך, מפורט. הסבירות שהוא יגיע לקהל היעד הפוטנציאלי הוא יותר נמוך. דרכים יותר טובות לעשות את זה, זה פודקאסטים, סרטון קצר הכוונה של עד 5 דקות, זה נחשב תוכן ארוך, 5 עד 10 דקות ביוטיוב, שבו אני מעבירה בצורה מאוד מתומצתת ומדויקת, 200%, לא 100%, 200% ערך למי שצורך את התוכן הזה, ודרך נוספת נפלאה שעובדת מצוין, מאוד מאוד חזקה, היא באמצעות ניוזלטר. ניוזלטר, למי שלא מכיר את המושג, זה מין סוג של בלוג או מייל שנכנס בפוש ללקוחות שלנו, ככה שבעצם הם נרשמים על השירות הזה, ואחת לשבוע, אחת לשבועיים, כפי שתגדירו את זה, הם יקבלו את התוכן הזה ישירות למייל שלהם, למעשה עם תקציר, עם איזשהו מסר עיקרי, עם משהו שאתם רוצים ללמד אותו. ואולי הדבר הכי חשוב שיש לי להגיד לגבי כל סוג של תוכן ארוך, זה להימנע עד כמה שאפשר למינימום, במיוחד אם אתם בתחילת הדרך שלכם בתור יוצרים, או בשלב הראשון של יצירת אמון שבו, נאמר, בחודש עד החצי שנה הראשונה שבו אתם מתקשרים עם לקוחות פוטנציאליים בניוזלטר או בתוכן ארוך, זה להפחית למינימום את המסרים המחירתיים השיווקיים. כלומר, אם אני אשלח ניוזלטר, בסוף אני לא אכתוב, זה המחירים שלי, זה מה שאני מציע, בואו אליי, בטח לא בשלבים הראשונים. אתם יכולים לנסות, אני חושבת, להתחבר למה. כי כשאני רוצה לייצר אמון, ואני דוחפת בעצם מחירה בשלב מוקדם מדי, יחסי האמון פשוט מתפוררים, לא מחזיקים מעמד והם לא מספיק חזקים לאורך זמן. אנחנו נצטרך למצוא את הדרך האלגנטית באיזשהו שלב, להתחיל להכניס מסרים שיווקיים במידתיות מסוימת, לשנות בעצם את התמהיל ככה שבמקום 100% ערך ללא שיווק, זה יהפוך בהדרגה ל-80% ערך ו-20% שיווק, וכשנגיע למצב שבו אנשים סומכים עלינו, צורכים את התוכן, יש לא מעט נרשמים לניוזלטר, יש לא מעט אנשים שצופים בסרטונים שאנחנו נותנים, אז יהיה באמת אפשר לייצר מחירה ברמה הרבה יותר גבוהה, ועדיין צריך מאוד מאוד בעדינות לנהל את זה, אוקיי? שאלות על זה עד כה? מישהי שאלה על שיווק ממומן בפייסבוק? אתה לשתק, אביגיל. אוקיי, תודה.
מישהי שאלה בעצם על שיווק ממומן בפייסבוק, ואני רואה שיש פה עוד שאלה, האם העסק שלי הוא לא בעצם פונה ללקוחות שנמצאים בלינקדין, ומה אם אין לי תוכן ואת מוכרת סדנאות יצירה, זה שאלות מעולות, ואתם תופתעו לראות איזה עסקים נמצאים בלינקדין ומייצרים לעצמם משפך שיווקי מדהים, למרות שלא הייתם חושבים שזה עסק שיכול לייצר לעצמו לקוחות דרך הלינקדין, כולל סדנאות יצירה. אני יכולה להגיד לכם שיש רפלקסולוגית מדהימה שעובדת דרך הלינקדין ומייצרת לעצמה קהל לקוחות מאוד מאוד גדול, בגלל שהיא עובדת עם משפך שיווקי לא פחות מגאוני, ולא הייתם חושבים שהייתם מוצאים רפלקסולוגית בלינקדין. אני חושבת, במיוחד כשאתם יודעים בעצם מה הסיבה שבגללה אנשים מלכתחילה נכנסים ללינקדין. החוכמה היא בעצם לייצר תוכן שפונה לקהל בסגנון שהוא מצפה. מה הופך משפך שיווקי ללא פחות מגאוני? מעולה. אנחנו נדבר על זה בחלק של כתיבת התוכן. קודם כל חשוב שנבין מהו המשפך, ואז נראה איך אנחנו תופרים ביחד את התוכן עצמו לתוך המשפך. אז אמרנו, שלב ראשון, כתיבת תוכן קצר כדי למשוך את תשומת הלב. בשלב השני יהיה לבנות את האמון על ידי תוכן יותר ארוך, שמראה בעצם לקהל העוקבים שלנו שאנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, שאנחנו המקום לחזור אליו, שאפשר לצרוך את התוכן כשיש להם שאלות בתחום העיסוק אצלנו. אם יש להם שאלה הם יכולים לפלוט אלינו בצורה ישירה, והמטרה היא בעצם לייצר 100% ערך. כלומר, אני שמה במרכז לא את עצמי, לא את השירות שאני נותנת, אני שמה את הלקוח במרכז. אני מגדירה אותו בתור הדבר הכי חשוב, מה הצורך שלו, מה מפריע לו, איך השירות שלי יכול לתת לו מענה, והרישום בעצם לפודקאסט, ליוטיוב, לניוזלטר וכל מה שלא יהיה, יבקש בעצם מקהל העוקבים להירשם. עצם ההרשמה עצמה יוצרת מבחינתם דרך תקשורת ישירה איתי, כמו לדוגמה בניוזלטר, זה יגיע אליהם במייל אחת לשבוע, אחת לשבועיים, לפי מה שתגדירו. אני ממליצה לא לקחת טלפונים, ברגע שאנחנו מבקשים מאנשים להירשם עם טלפון, אחוז הנרשמים יורד משמעותית, מכיוון שזה מרגיש יותר חדירה לפרטיות מאשר מייל. אני בטוחה שאתם יכולים להזדהות עם התחושה הזאת בתור לקוחות וצרכנים בעצמכם. אחרי שבעצם לקחתם את המייל, והמידע בעצם מתחיל להגיע ללקוחות עצמם, זה למעשה יוצר אצלכם איזושהי רשימה מאוד מאוד מדויקת, איכותית, של קהל היעד הפוטנציאלי שלכם. וזה למעשה השלב השני של המשפך. אם אנחנו מצליחים באמצעות תוכן איכותי, להסתכל על הלקוח עצמו ולתת כמה שיותר ערך למה שהכי מטריד אותו, בלי לחשוב על מחירה במרכז, אלא לתת לו כמה שיותר פתרונות לבעיות באמצעות העברת ידע, ואנחנו מצליחים לייצר לעצמנו רשימת מיילים שאנחנו יודעים שהם אנשים שהתוכן שלי מעניין אותם. יש לי הרבה יותר סיכוי שהמהלכים הבאים שאני אעשה ייפלו בעצם על אוזניים קשובות והם יעוררו שיתוף פעולה, וזה שלב אחד הרבה יותר מתקדם מאשר רק לכתוב בפלטפורמה החברתית שבה אני מנסה למשוך את תשומת הלב במקביל לעוד הרבה מאוד עסקים שעושים את זה ביחד איתי, ומנעד הקשב הוא מאוד מאוד צר. אז אם הצלחנו לעשות את זה, זה לא משהו מאוד מאוד קשה לעשות, רק צריך להבין בעצם איך אנחנו כותבים את התוכן, ואני אתן לכם כמה טיפים מעולים שיעזרו לכם להבין איך עושים את השלב, איך עוברים בעצם לשלב הזה, איך כותבים את התוכן. אם אנחנו הצלחנו בעצם לאסוף מיילים, אז הצלחנו לייצר לעצמנו רשימה של קהל היעד הפוטנציאלי, שמה שאני מדברת עליו מעניין אותו. ואז הסיכוי לייצר מערכת יחסים ארוכה יותר, שבו המחירה יכולה להתקיים בהמשך, היא הרבה הרבה יותר גבוהה. כי אנשים קוראים את מה שיש לי להגיד, כי הם סומכים על הדעה שלי, כי הדגמתי להם שוב ושוב על ידי תוכן, שהפוקוס שלי זה הצורך שלהם, שאני נותנת להם את 100% שלי, אני לא מבקשת מהם שום אקט של תשלום כזה או אחר, והם יכולים למצוא אצלי בפלטפורמה, איפה שאני נמצאת, הרבה מאוד תשובות למכאובים ולצרכים שלהם, אוקיי? בשלב השלישי, אחרי שהצלחנו בעצם לרכז את קהל היעד באיזושהי רשימה,
והמטרה היא בעצם שהרשימה הזאת תמשיך לגדול ולגדול, כי כשאנחנו מפתחים בעצם ניוזלטר, אז הרשימה של האנשים שנרשמים הולכת וגדלה עם הזמן. לאט לאט אנחנו צריכים בעדינות, באלגנטיות ובחוכמה, לייצר קהילה שבה אנחנו שולחים לאנשים שרשומים במייל, איזושהי אפשרות להצטרף לקהילה סגורה. קהילה סגורה שבה לא רק שהם יקבלו את מה שמקבלים האנשים שרשומים לניוזלטר, הם למעשה יקבלו גם הדרכות נוספות שלא מופיעות בניוזלטר, וובינרים מורחבים מעבר לסרטונים הקצרים, אוקיי? אם אני יודעת לבנות איזשהו סרטון קצר שבו אני מספרת בעצם על מה שאני עושה, מסתכלת על הלקוח, נותנת לו ערך, אבל ב10 דקות כמובן שאני לא יכולה לתת את המקסימום, אני יכולה לתת רק את הפרטים החשובים ביותר, הם גם יוכלו לייצר איזשהו סוג של סקרנות שתגרום ללקוח לרצות לצרוך עוד מהתוכן, ואת זה יהיה אפשר לעשות בקהילה סגורה. זה יכול להיות במסגרת וואטסאפ, זה יכול להיות במסגרת כמו הקהילה שאני מנהלת אותה, לייצר קהילה בפייסבוק לקהל הלקוחות שלכם, זה יכול להיות בכל מיני פלטפורמות חלופיות אחרות, שבו האנשים שהתוכן שאתם מייצרים מעניין אותם, אוקיי? אני מציעה שאם אתם בונים כזו קהילה, לא לקרוא לקהילה הזאת על שם המוצר שלכם, אלא על שם הבעיה המשותפת של חברי הקהילה. אני מקווה שאתם מצליחים להתחבר לזה ולהבין למה זה חשוב, כי אם אני קוראת בעצם לקהילה על שם המוצר עצמו, אני עוד פעם מרמזת שהפוקוס שלי זה למכור ולא לתת מקסימום ערך לקהל. ושוב, אני לא יכולה להדגיש את זה מספיק, וזה קורה כל כך הרבה פעמים, גם ביזמים שאני מלווה בקרן שמש, וגם עם האנשים שאני עובדת איתם בניהול הלינקדאין האישי שלהם, וגם מנכ"לים, שהם חושבים בטעות, בגלל כמות ההשקעה, ולא מזלזול, בגלל כמות ההשקעה שעומדת מאחורי להחזיק עסק, שאת הלקוח המוצר עצמו מעניין, וזה לא מה שמעניין אותו. מה שמעניין אותו זה הבן אדם מאחורי העסק. האם זה בן אדם שאני יכולה לסמוך עליו? האם זה בן אדם שמה שהוא אומר זה רלוונטי והוא ייתן לי את הפתרון למה שאני צריכה? ואת הדבר הזה אפשר לייצר כשהכוונה הזאת היא אותנטית, כשאני באמת מתכוונת לשים את הלקוח באמצע, לחשוב על הצרכים שלו, לתת לו מקסימום ערך, ולמעשה להציע את המוצר או את השירות שאני מספקת, כחלק מהפתרונות הכוללים לבעיה שלו. אוקיי? אני יכולה לתת לכם דוגמה לחברה שעושה את זה בצורה מדהימה. חברת רייזאפ היא חברה שעוזרת בעצם לאנשים לנהל את התזרים החודשי שלהם, לראות איפה הם יכולים לחסוך יותר, ולנהל למעשה את החשבון המשפחתי בצורה הרבה יותר יעילה. זה כלי לניהול כלכלת המשפחה. כדי שהם יגיעו לשלב שבו הם הגיעו, הם עשו בדיוק את המשפך השיווקי הזה. הם כותבים תכנים קצרים מאוד ברשתות החברתיות, התוכן הקצר שלהם הוא בנוי ככה שהוא מושך את תשומת הלב, מי שרוצה לצרוך תוכן ארוך יותר יכול למצוא סרטונים קצרים ביוטיוב או פוסטים טיפה יותר ארוכים, או לחילופין יכול להירשם לניוזלטר שלהם, שבו הם ימצאו כמות עצומה, גם דרך האתר שלהם בבלוג, כמות עצומה של מידע על איך נכון לנהל את כלכלת המשפחה, איפה אפשר למצוא מלווים כאלו ואחרים שעושים את זה בהתנדבות, איזה עמותות, אפילו קבצים שאפשר להוריד באתר שלהם להתייעלות, עוד מבלי שהם בכלל מדברים על המוצר שלהם. ברגע שיוצרים את המערכת יחסים הזו, זה ברור לנו בתור לקוחות שזה מקום שאפשר לסמוך עליו, הנטייה לרכוש את המוצר או את השירות עצמו תהיה הרבה יותר גבוהה, רק מעצם זה שאני סומך. ומעבר לזה, אם יבוא שירות מתחרה שירצה בעצם להציע לי את אותה הצעת ערך, אבל לא יהיה לו את המערכת יחסים של האמון הזאת שנבנתה עם זמן, מאוד סביר להניח שגם אם ההצעה השנייה תהיה זולה יותר, אני אשאר עם מי שבחרתי להיות איתו מלכתחילה, בגלל הדרך שעשינו ביחד, בגלל שאני יודעת שהוא מדבר על מה שאני צריכה. וזה משהו שמאוד מאוד קשה לייצר אותו במחירה, בגלל זה הרמת הטלפונים, המוקדנים שמרימים טלפון ומנסים למכור שירות, הרבה פחות עובד, אוקיי? אבל צריך לזכור משהו מאוד מאוד חשוב, מי שמחפש תהליכים
קיצורי דרך ותוצאות מהירות, הסבירות שזה יקרה היא מאוד מאוד נמוכה. והייתה פה שאלה לפני כן בצ'אט על שיווק באמצעות פייסבוק ופוסטים ממומנים, מה שנקרא PPC. באמצעות שיווק ממומן אפשר להגדיל חד משמעית את התפוצה של התוכן שאנחנו משווקים. החיסרון הגדול זה שהסיכוי שלנו לקבל ממנו לידים איכותיים, זאת אומרת שאנחנו פוגעים בול ביעד, בקהל המטרה שלנו, הוא הרבה יותר נמוך. באמצעות שיווק אורגני לחלוטין, זאת אומרת שאנחנו לא שמים עליו שקל אחד, אלא אנחנו בצורה מתודית כותבים לקהל היעד ומשתמשים בכלים של הרשתות החברתיות כדי להגיע נכון לאנשים הנכונים, אמנם ייקח קצת יותר זמן, אבל הסיכוי שהעסק יהיה הרבה יותר יציב ומה שנקרא יתחזק את עצמו לאורך זמן הוא הרבה יותר גבוה, ולשם אנחנו שואפים. אף אחד לא רוצה קפיצה מאוד מהירה ואז נפילה, הרבה יותר קשה להתרומם מזה. הרבה יותר נכון לבנות את הדברים בהדרגה, לייצר את המערכות יחסים האלה עם הלקוחות ולהגיע למצב שבו מי שצורך מאיתנו יוכל לצרוך שוב ושוב את מה שיש לנו לתת בשבילו. ואולי הדבר הכי חשוב שאני רוצה שתיקחו בעצם מהמשפך השיווקי זה ההבנה שבגדול הרבה יותר קל למכור ערך חוזר ללקוחות קיימים מאשר להצליח להביא לקוחות חדשים כל הזמן. אוקיי? אז המשפך השיווקי עוזר לנו לעשות בדיוק את זה. אוקיי. אז אחרי שעשינו בעצם את השלב השלישי שבו אני לא ארחיב יותר מדי על הקהילה, אבל אני רוצה לתת לכם כיווני חשיבה. וגם אם תצליחו לעשות רק את השלב הראשון, אוקיי, שדיברנו עליו, שזה תשומת הלב, והשלב השני היא בעצם יצירת תוכן קצת יותר ארוך באמצעות ניוזלטר או סרטוני יוטיוב או פודקאסט או מה שלא תראו לנכון, גם השניים האלה הם שלבים מספיק חזקים כדי להתחיל לייצר את המשפך השיווקי, גם אם אתם לא רואים את עצמכם בשלב הזה, מייצרים בכלל קהילה או שזה מה שנקרא too much כרגע, קשה להכיל את זה, תתחילו מהשלבים הראשונים, זה ייצר לכם את הבסיס שאתם צריכים כדי להגיע לאן שאתם באמת רוצים. השלב הרביעי כמובן יהיה שלב המחירה, וכשאתם תגיעו למצב שאתם מציעים את הערך שלכם בתשלום, למי שנמצא אצלכם, אחרי שהוא ראה את מה שיש לכם לתת לו, אחרי שהוא קרא את התוכן שלכם, אחרי שהוא מקבל מכם ערך, הוא כל כך גבוה, שהסיכוי יחסי המרה הוא מאוד משמעותי. זאת אומרת, מתוך הקהל, תחשבו על הרשימה הזאת שיצרנו לעצמנו, מתוך האנשים שרוצים לצרוך את התוכן שלנו, שרוצים לראות מה יש לנו להציע, הסיכוי שנצליח לייצר מחירה הוא מאוד גבוה, ויותר מזה, אנחנו נצליח לייצר גם מחירה חוזרת לאורך זמן, המלצות לחברים מסביב, והעסק באמצעות שיווק אורגני, עם השקעה מינימלית מאוד בכסף, אולי מי שמייצר ניוזלטר, איזשהו תשלום מאוד סמלי לפלטפורמה שבה באמצעותה אפשר לנהל את הניוזלטר ואת רשימת הנמענים שלו. בגדול זהו. בגדול צריך לדעת לכתוב, להבין טוב למה לקוחות רוצים בכלל לצרוך את התוכן שלי, לשים אותם במרכז, לכתוב את מה שהם רוצים לקבל עליו מענה, ולרוץ על זה. לפני שאני עוברת לשלב הבא, אני מסכמת את זה, דיברנו על 4 השלבים, והייתי רוצה לדעת, אולי נפתח לרגע מיקרופונים ל2-3 שאלות, אביבה, ונראה למעשה מה מטריד אתכם עד כה. אולי שאלה 1-2? יש לנו שואלים או שאנחנו ממשיכים? יש לי שאלה. טל, בבקשה. שלום, תודה על כל המידע. אני כבר המון זמן ככה מתחבטת בנושא הזה וייעצו לי כל מיני. כל כמה זמן את מציעה להוציא פוסט ידע? יש כאלה מנהלי קהילות שאומרים 4 פוסטים ביום, יש כאלה שאומרים פעם בשבוע, אני מניחה שזה גם מאוד אינדיבידואלי, אבל אני אשמח לשמוע את ההצעה שלך. בשמחה. אז אם את גם כבר... לי שאלה. אפשר לשאול שאלה בהמשך? בטח? דני, אתה... גם לי הייתה שאלה. בבקשה, מי זה, שמואל?
נכון. אוקיי, אז יש לנו אחר כך את דן ואת שמואל ואחר כך נמשיך. אז יהיה לנו עוד נגלה של שאלות כדי שנספיק להעביר בעצם את כל התוכן. אז השאלה של טל לגבי תדירות הפרסום, בתור לקוחות, תחשבו לעצמכם שאתם, השאלה בעצם למעשה היא, אני מדגישה שוב, האם זה התכוונת לפוסט? כי אם התכוונת לפוסטים, אז אפשר למעשה לפרסם כל יום עבודה. בגדול לא הייתי מפרסמת תכנים שהם קשורים לתחום העיסוק, או לתחום עסקי כזה או אחר, ביום שהוא יום מנוחה, אוקיי? כי זה משדר את הווייב הלא נכון, כלומר, בדרך כלל הפלטפורמות החברתיות בישראל אפשר גם לפרסם ביום ראשון. אם המוצר שלכם או השירות שלכם פונה לקהלים בחו"ל, לא רצו לפרסם כמובן ביום ראשון, לא רצו. להתחשב בימי העבודה שבהם התחום שלכם פונה אליו, אוקיי? אבל מבחינת תדירות, ברשתות החברתיות אפשר לייצר מדי יום. האם חובה? ממש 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 לא. ממש לא. אני יכולה להגיד לכם שיש לא מעט עסקים שאיתם אני עובדת, שאנחנו מקפידים לייצר תוכן סופר עם המון המון ערך, מפרסמים פעמיים בשבוע, וכשהפוסטים מפורסמים מקבלים תגובות מאוד מאוד יפות, מעורבות גבוהה, וזה לא רק עניין של תדירות. מה שחשוב זה העקביות, זאת אומרת שאתם נמצאים שמה ומייצרים תוכן לאורך זמן, וזה ממש לא חייב להיות כל יום. ועוד יותר אני אוסיף, אם אתם עושים את זה בפייסבוק, וגם דרך הפרופיל האישי שלכם, אתם למעשה מתישים את הקהל שלכם, מתישים אותם, מתישים את המשפחה, את החברים, את הבני דודים, את מי שלא מקושר לפייסבוק שלכם, הוא ידע שכשאתם מעלים תוכן לפייסבוק, אתם משעממים אותו שוב בתוכן שהוא לא רלוונטי עבורו. אם זה היה רלוונטי, הוא היה הולך לחפש את זה, וסביר להניח בין סוגריים. רובנו לא נלך לחפש את השירות הזה, דרך אנשים שהם קרובים למעגל הראשון שלנו. אנחנו נחפש אותו במעגלים הרבה יותר רחוקים. אוקיי? בגלל ההיכרות המוקדמת, בדרך כלל עסקים לא נוצרים במעגל הקרוב, אלא דווקא במעגל השלישי. ולכן פרסום אורגני בפייסבוק, בפרופיל האישי, פחות עובד, לעומת הלינקדין. אני מקווה שזה ענה לכמה שאלות שעלו. אני אשמח לעבור למי ששאל, אני חושבת שזה דן, ואחר כך שמואל, ונמשיך עם השאלות הבאות בהמשך. תודה. את מדברת על רשתות חברתיות, את מדברת על פייסבוק, אבל אני חושב שנושא ההרצאה הוא לינקדין, ואני מחפש כל הזמן את האיכות של הלינקדין, את הקאצ'ים שיש בתוך הלינקדין. נכון. אז אם זה יבוא בהמשך, אני אשמח. קודם כל, תודה על הדגש, וכמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, יש כמה עקרונות בסיסיים שאם אנחנו מבינים אותם, אז אנחנו נבין למעשה למה הלינקדין אין לו תחליף לעומת כל הרשתות החברתיות האחרות. וכשאני אגיע לשלב הזה של הלינקדין, שזה ממש עכשיו, ממש עוד 5 דקות בערך, לא תהיו לך שאלה למה הלינקדין, בעיקר בגלל משפך שיווקי והתוכן. כל הדברים האלה הם למעשה הבסיס להצלחה בלינקדין, ואם אני לא אעשה את החלק הזה, אני אאבד את רוב האנשים כאן. אז תודה על הדגש הזה, וזאת הסיבה שההרצאה למעשה בנויה ככה, ויהיה לנו לפחות 40 דקות על לינקדין, שזה הזמן שנשאר לנו. ושמואל? כן. בבקשה. רציתי לשאול אותך, אני אומנם מניח שתדברי על זה בחלק הבא של השאלה, כן. של ההרצאה, אבל בכל זאת שאל, איך אפשר להבטיח שנגיד תוכן שיווקי הכי קצר והכי איכותי שקיים, שאנחנו מפרסמים בלינקדין, איך אפשר להבטיח שהתוכן הזה באמת יגיע לכמות גדולה של אנשים, וקודם כל שזה יגיע לכמות גדולה של אנשים שיכולים לעבוד קהל יעד. שאלה מצוינת, שמואל, שאלה מצוינת, ואתה תקבל על זה תשובה בדיוק בעוד משהו כמו 10 דקות, כשאני אראה בעצם איך מייצרים את הקהל. בתוך הלינקדין זו שאלה סופר חשובה. לוודא שמי שקורא את התוכן זה מי שאנחנו רוצים שיקרא את התוכן, נכון? אוקיי, אז אחרי שבעצם דיברנו על המשפך השיווקי, אני רוצה לתת לכם 2-3 טיפים שאני בטוחה שעלה פה לאנשים שמתלבטים על איך לכתוב בכלל ברשתות החברתיות. כולם על השתק? או שזה
אני לא על השתק, יופי. אוקיי. אז למקרה שהשאלה הזו עלתה אצלכם, אני רוצה לתת לכם כמה טיפים חשובים על איך יוצרים תוכן כזה שהוא מושך בעצם את הקהל הנכון. וזה אולי התשובה, החלק הראשון לשאלה שלך שמואל, על איך לכתוב לקהל היעד ואיך לוודא שמי שאני רוצה שיקרא, יקרא את התוכן שאני מייצרת. אז בשלב הראשון בואו ניקח, הרבה יותר קל להבין את זה עם דוגמה. ניקח לדוגמה מאמן כושר לטריאטלוניסטים, שבאופן אינטואיטיבי המחשבה היא כמובן מה הקשר בינו לבין לינקדין, ותכף נראה. אבל בואו ננסה רגע לטהר את קהל היעד שלו. הקהל היעד בהיקף הרחב שלו הם אנשים שעושים ספורט. אולי אנשים שעושים ספורט קצת יותר אינטנסיבי, זה לא אנשים שעושים ספורט אחת או פעמיים לשבוע באופן יותר חובבני. הקהל היעד היותר מצומצם, שיותר קרוב, הורדתי את השכבה הראשונה של הבצל ואני נכנסת קצת יותר פנימה, תהיה תת קבוצה של הקבוצה הגדולה שהיא אנשים שאוהבים לעשות כושר. הם אנשים שלא רק שהם אוהבים לעשות כושר, הם אוהבים לצרוך מידע ספציפי על איך לשפר מיומנויות מסוימות, איך לעשות דברים בצורה הרבה יותר מדויקת. זה לא רק אנשים שאוהבים לעשות ספורט, הם אנשים שאוהבים לדעת בדיוק את המידע, איך מעלים מסת שריר, איך מחזקים, איך דואגים לא להיות עייפים, איך משפרים את התוצאות וכן הלאה. ואם אני מקלפת עוד שכבה, אני מסתכלת פנימה לתוך קהל היעד הספציפי, ואני אומרת, הם גם חלק מהקהל הרחב שאוהבים לעשות ספורט, הם גם חלק מהנישה הקטנה הזאת יותר, של אנשים שמחפשים את הדיוק, שלא מספיק להם אמירות כלליות, שרוצים לשמוע דברים מאוד מאוד מדויקים. אנשים שעושים טריאטלון הם אנשים ספציפיים שאני צריכה לדעת לאפיין אותם בצורה מאוד מאוד ספציפית. הם נמצאים במקומות מסוימים, הם צורכים תוכן מסוים, הם קונים מוצרים מסוימים. הם נכנסים לפלטפורמות מסוימות, הם צורכים משהו מאוד מאוד ספציפי, ואני רוצה להיות מסוגלת לכתוב ישירות גם לקהל הרחב, גם לקהל הביניים וגם לקהל בסוף. אם אני אכתוב אך ורק לפרסונה הספציפית שבתוך הבצל, בעומק של הבצל, הסיכוי שזה יגיע הוא הרבה יותר נמוך. באסטרטגיית תוכן אנחנו נייצר, לשאלתך טל, כמה פעמים בשבוע. אם אני הייתי צריכה לעשות איזושהי אסטרטגיה ויש לי זמן מוגבל לעשות את זה, הייתי דואגת לכתוב פוסט אחד בשבוע שפונה לקהל הרחב על מה שנקרא גורמי המוטיבציה המשותפים הרחבים יותר, כי אז כשאני פונה לקהל יותר רחב, יש לי יותר סיכוי בתוך הקהל הרחב הזה למצוא את הקהלים הספציפיים. מתוך הקהל הספציפי הזה אני אוכל לעשות דאונסייזינג, רזולוציה, לתוך הקהל הספציפי. אם אני אנסה לראות חץ מדויק לתוך המטרה, יהיה לי הרבה יותר קשה. זאת אומרת שביצירת תוכן אנחנו מחפשים את הקומן, את המשותף לקהל הרחב, ולאט לאט משם יוצרים תכנים שהם יותר ויותר מדויקים. אוקיי? אבל המטרה היא להביא כמה שיותר אנשים אלינו בשלב ראשון, שמחפשים לצרוך תוכן לדוגמה על כושר גופני וכן הלאה. אוקיי? אותו דבר לגבי סדנאות יצירה. אני מניחה שסדנאות היצירה האלה פונות, אני לא זוכרת מי כתבה פה, אבל סדנאות יצירה יכולות לפנות לקהל מאוד רחב, לדוגמה של הורים, של ילדים. אם הקהל הרחב יותר, לדוגמה אפשר לפנות עם סדנאות יצירה, אני לא יודעת אם זה מתאים או לא מתאים, אבל אם זה מתאים לדוגמה לארח איזושהי קבוצה שבאה מארגון מסוים, ממקום עבודה מסוים, אז הכתיבה תהיה אחרת, אוקיי? צריך לדעת להגדיר בדיוק מי הקהל ולכתוב גם לקהל הרחב וגם לחלקים היותר ממוקדים. אני בטוחה שיש על זה שאלות. אני אענה על חלק מהשאלות האלה בחלק של הלינקדין, והגענו סוף סוף, אחרי בעצם שהבנו מהו המשפך השיווקי, איך אנחנו לאט לאט יורדים ברזולוציות, בונים את מערכת היחסים עם הקהל שלנו. בואו נדבר למה דווקא לינקדין. אז לינקדין, כמו שאמרנו, היא פלטפורמה חברתית שבעצם מביאה אליה אנשים שהם, מה שמעניין אותם לקרוא בגדול זה נטוורקינג, עבודה, ספקים, יזמות, שיתופי פעולה עסקיים, חיפוש עבודה, חיפוש עובדים וכן הלאה. אלה עולמות התוכן. למעשה לינקדין מוגדרת כרשת חברתית עסקית, אוקיי? אז לפני שכל המצקצקים ואלו שמעלים שאלה לגבי הלינקדין, אני רוצה לשים את כל הסיבות למה לא.
למי יש כוח ללמוד פלטפורמה חדשה, אני לא בקטע של רשתות חברתיות, למי יש כוח לתהליכים, אני רוצה תוצאה כאן ועכשיו, יש לי כבר פייסבוק, יש לי אינסטגרם, יש לי עמוד נחיתה, יש לי דף, למה אני צריך עוד משהו כמו לינקדאין? זה ממש להתחיל שוב. אז אני רוצה להראות לכם את היתרון העצום שיש ללינקדאין ולמה חשוב להיות דווקא שם. אוקיי, קצת על לינקדאין. התקנתי אתמול את המספר בגלל הפרסום שיצא בלינקדאין. כרגע בעולם יש 930 מיליון משתמשים, 60 מיליון חברות רשומות ועוד כ-100 מיליון מנהלים בכירים. תתחילו לגלגל את המספרים ולהבין את המשמעות של המספרים האלה. בישראל יש קרוב ל2.5 מיליון משתמשים, כשמשהו כמו שליש מהם הם בדרג ניהולי של מקבלי החלטות. 40% ממנה, שזה מספר אסטרונומי, נכנסים ללינקדאין על בסיס יומיומי, בהשוואה לפלטפורמות אחרות שזה לא קורה בהן. 6 אנשים בעולם מתקבלים לעבודה באמצעות לינקדאין כל דקה. כל דקה יש מישהו שמתקבל לעבודה באמצעות לינקדאין. ואולי המידע הכי חשוב שיכול להסביר לנו למה דווקא לינקדאין, יש המון סיבות. תסתכלו על המשפט האחרון, קרוב ל-50% מהתוכן שמיוצר בלינקדאין עובר ישירות לגוגל. ולמה זה קורה? בהשוואה לכל פלטפורמה אחרת, כל פלטפורמה אחרת, 50% מהתוכן שמיוצר מהלינקדאין עובר לגוגל, ו-50% הנותרים מתחלק בין שאר הפלטפורמות האחרות. זאת אומרת שכל תוכן שאתם תייצרו בלינקדאין, בסבירות גבוהה, אם הוא כתוב טוב והוא יושב על פרופיל מסודר, יעבור בעצם על ידי חיפוש בגוגל, בנושאי התוכן שאתם עוסקים בו, יימצא גם בשורת החיפוש בגוגל. ולמה זה קורה? לינקדאין, בהשוואה לכל פלטפורמה אחרת, יש לה יכולת לעשות משהו ששום פלטפורמה אחרת לא יודעת לעשות. למה? כל תוכן שאני כותבת, האלגוריתם של לינקדאין יבדוק האם אני בן אדם מיומן שיודע לדבר, לכתוב על התוכן שעליו אני כותבת. למה זה קורה ככה? הפרופיל בלינקדאין למעשה, ככל שיהיה יותר מפורט, הוא יכיל בתוכו את הניסיון ואת העבר ואת הרקע המקצועי שלי. מה שעושה הלינקדאין זה למשוך, להשוות בין הניסיון המקצועי שלי לבין התחום שבו אני כותבת. זה למעשה מה שהאלגוריתם עושה, וזה כמו תעודה שמאשרת שיש לי את החותמת הרשמית שהתוכן שאותו אני כותבת הוא בעל דירוג גבוה, וגוגל יודע את זה ומקדם תכנים שנמצאים בלינקדאין ברמה הרבה יותר גבוהה מכל פלטפורמה אחרת. ולכן דברים שיהיו כתובים בלינקדאין יוכלו לקבל דירוג הרבה יותר גבוה בחיפושים בגוגל, ככה שכל דבר שאתם תכתבו באופן אורגני לחלוטין, בלי לשלם שקל אחד מהכיס שלכם, יגיע בחיפוש בגוגל הרבה יותר מכל מקום אחר שתבחרו לכתוב בו, רק בגלל שהפלטפורמה הזאת בעצם נותנת חותמת על כך שאתם יודעים על מה אתם מדברים. וזה משהו לחשוב עליו. דבר ראשון, לוודא שהפרופיל שלכם בלינקדאין מכיל תיאור כמה שיותר מפורט של הרקע המקצועי שלכם, זה שלב אחד. בשלב השני, להתחיל ליצור תוכן שהוא בעצם מייצג את מה שאתם רוצים להעביר. ברגע שתהיה את ההשוואה בין השניים, התוכן יקבל רמת דירוג גבוהה מבחינת האיכות שלו, ויעבור לגוגל בצורה הרבה יותר גבוהה. זאת אולי התשובה הכי מרכזית ללמה נכון ליצור בלינקדאין בהשוואה לכל פלטפורמה אחרת. יש פה שאלות לגבי זה? כי זה אפשר לחזור על כתיבה לקהלי יעד שונים, אולי בסיכום שאני אשלח. אוקיי, יש פה שאלה, יש הרבה תחומים ויש הרבה לקוחות שאין להם בכלל לינקדאין, למשל מבוגרים, שאלה מעולה. אז הכל שאלה של מי קהל היעד. והאם הייתה פה עוד שאלה, האם לפתוח לינקדאין אישי או לינקדאין לעסק? שאלה מצוינת וסופר חשובה, ואני נותנת עליה תשובה בשקף הבא. אני רוצה להראות לכם משהו סופר חשוב שקורה רק בלינקדאין. מכיוון שכל בן אדם שנרשם בלינקדאין, כשהוא פותח פרופיל, הוא אמור בעצם לתאר את מסלול ההתפתחות של הקריירה שלו ואיפה הוא עובד כרגע,
מה הניסיון המקצועי שלו. למעשה לינקדאין יודעת לפלח את האנשים לפי תחומי עיסוק, מה שלא קיים בשום מקום אחר. כך שאם אתם רוצים, לצורך העניין, לייצר איזושהי משפך שיווקי, וזה לשאלתו של שמואל, אני חושבת, ששאל לגבי איך אנחנו יודעים לכוון את התוכן ישירות לקהל היעד שלנו. אם אנחנו נשתמש באפשרות החיפוש של לינקדאין, נחפש את האנשים שעוסקים בדיוק בתחומים שאליהם אנחנו רוצים לשווק, אנחנו נדע לייצר אינטראקציה איתם, גם לשלוח להם קישור, גם להגיב לפוסטים שלהם, גם לעשות עוקב אליהם, נגדיל את הקשרים שלנו בלינקדאין עם האנשים הרלוונטיים, הנכונים, באמצעות חיפוש, לא מאוד מסובך, פשוט לחפש את האנשים בתחום העיסוק שרלוונטי לקהל היעד שלנו, אנחנו נוכל לייצר לעצמנו קהל הרבה יותר ממוקד, לדוגמה, מאשר כתיבה אורגנית בפייסבוק, שאנחנו לא בדיוק יודעים מי עוקב אחרינו, מה הרקע המקצועי שלו, ולמה הוא צורך את התוכן שלנו. למעשה זה הרבה יותר ירייה באוויר מאשר כתיבה בלינקדאין, או באינסטגרם, או ביוטיוב, אוקיי? כאן אנחנו יכולים ממש להגדיל את הרשת החברתית שלנו בצורה ממוקדת עם הקהל הרלוונטי, אוקיי? ואז כשאנחנו נכתוב את התוכן, זה יפגוש את האנשים הנכונים בצד השני. אני מקווה שמואל שזה ענה לך על השאלה. אוקיי. שלב נוסף לגבי זה. הייתה פה עוד שאלה, אני חושבת. אני חושבת שאני רגע אעשה פה איזושהי נקודת עצירה, כי בדרך כלל בשלב הזה יש לא מעט שאלות. אני אשמח לשמוע עוד 2-3 שאלות מהקהל, ולראות איך אנחנו מבחינת התוכן והזמנים. אביגיל, אני אשמח שתדייקי רגע את מה שציינת, שהניסיון בחיבור עם בעצם הפרסום והשיווק שלנו הוא זה שמביא לגוגל. זאת אומרת, מה הציפייה שהניסיון יהיה מאוד מאוד מפורט, בעצם איך החיבור הזה נעשה ומה צריך לעשות בשביל זה? מעולה, שאלה מצוינת, וזה ממש חשוב להדגיש את זה עוד פעם, אם זה לא נפל טוב, מה שנקרא, סימון לא נפל טוב, כי כשהחלק הזה נופל, אין אחר כך התלבטות למה צריך לכתוב בלינקדאין בתור עסקים. כמובן שהפלטפורמה תהיה מאוד רלוונטית לאנשים כמו דני, ראיתי שכתוב אצלך שאתה יועץ ארגוני, זה הפלטפורמה הקלאסית בשבילך להיות בלינקדאין. ניקח את דני בתור דוגמה, יועץ ארגוני, אוקיי? אם אני רוצה לייצר בשבילו פרופיל, אני אדאג שבפרופיל שלו יהיה לא רק תיאור כללי, גם אם מדובר במישהו שהוא 20 שנה עצמאי ועובד בתור יועץ ארגוני עצמאי, אני לא אכתוב בתוך הפרופיל לינקדאין ייעוץ ארגוני ב-20 שנים האחרונות. אני אפרט את הניסיון שלי במלל שהוא רלוונטי, ככה שהוא למעשה יהיה כמה שיותר עשיר, יתאר את הדרך שעשיתי, בשנים הראשונות עבדתי עם קהל כזה, אחר כך התקדמתי לכזה וכזה, בשנה הזאת התחלתי לעבוד עם ארגונים יותר גדולים, אוקיי? ציר ההתפתחות המקצועי כדאי, רצוי ומומלץ מאוד שיופיע בפרופיל, ומי שכבר יש לו פרופיל, שלב אחד מאוד מאוד חשוב יהיה לעשות אופטימיזציה של הניסיון המקצועי שלכם, כי למעשה מה שהאלגוריתם של לינקדאין יעשה, הוא יסתכל על הניסיון המקצועי שלכם שכתוב בפרופיל, וישווה אותו לתוכן שאתם כותבים. אם דני יבחר לכתוב על חקלאות ירוקה, אוקיי? והלינקדאין יסתכל באמצעות האלגוריתם על הניסיון המקצועי שלו, והסבירות היא שלאורך זמן התוכן שהוא מייצר על חקלאות יגיע בדירוג הרבה יותר נמוך וייחשף הרבה פחות, מכיוון שהוא לפי הפרופיל המקצועי לא מספיק עם חותמת רשמית לדבר על התוכן הזה, אוקיי? שלב שני, נאמר שיש התאמה בין הפרופיל, אוקיי? שמפורט אילנית, לבין התוכן שאני כותב. ייעוץ ארגוני מופיע בצורה מאוד מפורטת בפרופיל, ואני כותבת תוכן על ייעוץ ארגוני, על התפתחות, על מנהלים, על תרבות ארגונית וכן הלאה. עם הזמן, קודם כל, דבר ראשון, האלגוריתם יקדם יותר את התוכן. והדבר השני שהוא יסתכל עליו זה לראות האם אנשים יוצרים אינטראקציה עם התוכן, האם הם מוצאים אותו בעל ערך. ואם אני ידע להתקשר בפרופיל לאנשים הנכונים
ירצו לצרוך את התוכן הזה, הם יכתבו והם יגיבו, כי זאת השפה הלינקדינאית. מי שנמצא בלינקדין יודע שזה מה שמקובל שם, לפרגן אחד לשני, להצמיח, להגיב ביותר ממשפטים כמו איזה יופי, מדהים, אלופה, מקסים, תגובות עם עומק, שמייצרות שיח מקצועי, כי זה מה שקורה בפלטפורמה, אינטראקציה עם האנשים. ככל שהתוכן יהיה יותר רלוונטי גם בפרופיל וגם לקהל היעד, הוא יתחיל לאט לגדול, ובאופן טבעי קבוצת העוקבים שלכם תגדל, אוקיי? יש עוד שאלה לגבי זה? תודה. אני אשמח לדעת האם חשוב שהלינקדין יהיה באנגלית, או שאפשר שהוא יהיה בעברית עם הקהל שלי דובר עברית. מעולה. מרינה, מה העסק שלך? אני עובדת עם רווקים רווקות. וואו, יש לי דוגמה מעולה בשבילך. חד משמעית לכתוב בעברית. חד משמעית לכתוב בעברית. אם קהל היעד שלך לא מדבר באנגלית באופן native speaking, מה שנקרא, אין שום סיבה לכתוב באנגלית. אין שום סיבה. למעשה זה יוצר דיסוננס, נכון? כי אם אני רוצה להגיע לקהל יעד ישראלי, אין שום סיבה הגיונית בעולם לכתוב באנגלית. שום סיבה. ואולי אם רוצים גם וגם. אם רוצים גם וגם, כמו לדוגמה, אני עובדת עם אומני במה, אז גם בארץ וגם בעולם, או יש לי אפילו קבוצה בישראל שדוברת אנגלית, אבל גם עם ישראלים דוברי עברית. אז האם לעשות את זה בפוסט אחד, גם בעברית וגם באנגלית? טעות. אוקיי. בהחלט לכתוב בשתי השפות, ולשנות את התזמון. אפשר לכתוב בעברית והוא מתרגם, יש אפשרות לתרגום. נכון. הוא מתרגם וזה לא מוצלח. התרגום הוא טוב, אבל תחשבי על תוכן שאת כותבת אותו, שאת צריכה לעשות פעולה של לתרגם. התחושה היא שהוא לא נועד ישירות אליי, הוא לא פונה אליי. נכון, אני בהתחלה תרגמתי את כל הפוסטים שלי לעברית ואנגלית, אבל יש מינימום מילים, והוא לא נתן לי פוסטים ארוכים לתרגם. כן, אז אני רוצה רגע לפתח את זה עוד שלב אחד קדימה. ככל שהכתיבה תהיה יותר אישית לקהל היעד, זה יהיה הרבה יותר רלוונטי. אם אני פונה אליכם באופן כללי, איזושהי דמות ככה מאוד מאוד אמורפית, היא לא פונה למעשה לאף אחד, אוקיי? אם אני פונה למישהו ספציפי, יש סיכוי מאוד גבוה שהוא יזדהה במה שאני כותבת. אם אני כותבת בעברית וזה עושה תרגום, הסיכוי שאני אצליח להזדהות בתוך זה הוא לא גבוה. אפשר לעשות את זה בדרך הרבה יותר חכמה. לקהל הישראלי לכתוב בעברית, בשעות שבו הוא צורך תוכן בעברית, שזה בלינקדין, בדרך כלל בשעות העבודה. רגע אחד לפני שהם נכנסים לעבודה, לישיבות, השעות הכי טובות לפרסם בלינקדין בעברית, הם בערך בין השעה 8 לשעה 8:30 בבוקר, זה שלב שאנשים נכנסים לעבודה ועוד לא מניעים את הגלגלים ועוד לא מתחילים פרודוקטיביות, הם בשלב של הקפה, רגע ככה לעשות כניסה הדרגתית ליום עבודה, והם מתחילים לגלול. זה השעות שבהם הכי אפקטיבי לפרסם בעברית. לעומת זאת, קהל שקורא באנגלית שהוא מחול, השעה הזאת כנראה לא תהיה רלוונטית, ולכן אני אפרסם במקטעים יום למחרת, אוקיי? לא באותו יום, יום למחרת, בשעה שהיא רלוונטית לקהל דובר אנגלית שלי. בשעות שבהם הכי נכון לפרסם. אם הייתי צריכה לפנות לשני קהלים, הייתי פונה, לדוגמה, יום ראשון, 8, עברית, יום שני, 8 בבוקר, שעון מותאם, אנגלית, וכן הלאה, איזושהי מטריצה כזאת של 2 פוסטים בעברית, 2 פוסטים באנגלית, לדעתי לא צריך יותר מזה, במיוחד אם את יודעת לדבר לאנשים באופן ספציפי. יש לנו עוד שאלה לגבי זה? אביגיל, אבל מבחינת הפרופיל, הוא גם צריך להיות בעברית או באנגלית? הפרופיל רק באנגלית. רק באנגלית, נכון? לא משנה למי לא משנה למי. למה זה צריך להיות רק באנגלית הפרופיל? גם השם שלכם, גם הניסיון המקצועי, כל חלק בו צריך להיות רק באנגלית, מכיוון שאם תרצו לעלות בחיפוש של אנשים, כמו שעשינו עכשיו חיפוש, שמופיע במסך שלנו, האלגוריתם ידע רוב האנשים יחפשו באנגלית. ואתם רוצים לעלות בחיפוש. אוקיי. לי יש שאלה. שם פרופיל לעשות שילוב של עברית ואנגלית בשם פרופיל של העסק. נכון, הנה, יש פה דוגמה לדוגמה של מיטל. כן.
כן, אוקיי, הייתה פה תדברי שאלה. רגע על סוגי כן, התוכן. שאלה. מה ההבדל בין רגע, התוכן הייתה מישהי, בפייסבוק? שנייה רגע, הייתה עוד מישהי ששאלה, עוד חיכתה לפני כן. נכון, יש לי שאלה שאולי... בבקשה, דפנה. לגבי יצירת הרשימה, שזה הבסיס, הדיוור. נכון. באיזה דרך את מציעה לפנות על מנת ליצור את הרשימה? באמצעות פלטפורמה לכתיבה של ניוזלטר. אגב, לא, רב מסר, כן, נכון. או רב מסר, שאני פחות אוהבת את זה, זו דרך אחת, אבל היא מאפשרת לנו לנהל את זה בצורה מאוד מסודרת, ככה שמי שרוצה לעשות unsubscribe יכול לעשות את זה, וזה רק מכבד את הצד השני. דרך אחרת, שבאופן לא מפתיע, יש אפשרות כזאת לעשות בלינקדין באופן מובנה. כל פרופיל אישי יכול לפתוח ניוזלטר משלו, עם רב מסר משלו אישי. אבל לא זאת הייתה השאלה, השאלה שלי הייתה איך אנחנו גורמים לאנשים להירשם, באיזה דרך אנחנו פונים אליהם, עושים את הפתיח, כדי שהם יירשמו, שהם יסכימו להיות ברשימה שלנו. אז כדי שאנחנו נוכל להביא אנשים להירשם לניוזלטר, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לייצר תוכן קצר מאוד מאוד איכותי, כזה שהוא לא ארוך, הוא לא מבלבל, הוא דוגרי, פונה ישירות לקהל היעד. אנחנו צריכים להכיר לעומק בצורה מאוד מקצועית למה הקהל שלנו רוצה את המוצר שלנו, צריך אותו, ולתאר אותו במילים פשוטות. אם זה על ידי סטורי טיילינג, כמו לדוגמה, תארו לעצמכם סיטואציה שבה בלה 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 בלה, או ייעוץ ארגוני, אוקיי? נתקעתי על זה בגלל דני, אני נכנס לישיבה ואני לא יודע לנהל אותה, או אני בעומס, אני לא יודע לנהל את המשימות, או משהו בתרבות הארגונית לא מתאים לאופי שלי. איזשהו משפט שהוא יודע שכשהקהל שלו יקרא אותו, הוא יגיד, וואלה, זה אני. הוא מדבר עליי. הוא מדבר עליי. אני אפתח את הדבר הזה, אני אתן בזה ערך. הנה מה שאתם צריכים לעשות, אם קורה לכם 1, 2, 3. זה מה שאני מציעה לכם. תרצו עוד פרטים, מוזמנים להירשם לניוזלטר שלי בקישור הבא. זהו. זה הכל. ולעשות את זה באופן עקבי. הבקשה להירשם לניוזלטר צריכה להיות עוד פעם, כמו שאמרנו, באלגנטיות. לא לדחוף את זה, להציע את זה בעדינות, ובוודאי לא בכל פוסט שאנחנו כותבים. 1 לשבועיים, 1 לשבוע, לכל היותר, כי אנחנו רוצים לכבד את הצד השני שמשקיע את זמנו לקרוא את התוכן שאנחנו כתבנו, ולא לדחוף לו איזה משהו בגרון, מה שנקרא, תקנה את מה שיש לי להציע לך. הכוונה היא, תצרוך את התוכן שלי מספיק זמן, כדי שתסמוך עליי לכתוב את הפרטים, ומשם והלאה יהיה הרבה יותר קל. אוקיי? מקווה שזה ענה לך, דפנה? ולעשות את זה בלינקדין, אני מניחה שזה... זה הדבר הכי טוב שיש. ולא רק בגלל שהלינקדין מקדם בצורה מאוד מאוד משמעותית את הניוזלטרים שמתוך הלינקדין. ככה שהסיכוי יהיה מאוד מאוד גבוה שכל מי שמחובר אלייך יקבל הצעה להירשם לניוזלטר שלך, גם בלי שתכתבי את זה בפוסט. כי האלגוריתם יעשה את זה לבד, הוא יציע בעצמו. אוקיי? זה החוזקה של הלינקדין לגבי ניוזלטרים. זאת הסיבה שזה מאוד מאוד חזק שם. אוקיי. זאת דוגמה, זה למעשה 2 דוגמאות. היו פה כמה אנשים שראיתי שהם עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים, שכביכול הם לא קהל היעד הפוטנציאלי, שהוא לא נמצא בלינקדין. בואו נראה דוגמאות של נשים מדהימות, שעובדות עם פלטפורמת לינקדין, ומגיעות לקהל הלקוחות שלהם, למרות שכביכול גורמי המוטיבציה הם קריירה, הם עסקים, יזמות וכל מה שאמרנו קודם לכם. דוקטור לירז מרגלית היא אחת המרצות הבכירות בתחום של הנדסת תודעה, פסיכולוגיה מאחורי רכישת מוצרים וכן הלאה. כביכול, יש איזשהו חיבור, אבל השפה שלה היא שפת פסיכולוגיה, אוקיי? היא בחוכמתה הרבה יצרה פרופיל בלינקדין, והיא כותבת שם התכנים שהם מעניינים לעולמות המוצר. מה גורם לאנשים לצרוך מוצר מסוים? מה גורם לאנשים לייצר אינטראקציות עסקיות כאלו ואחרות, אוקיי? זה התכנים שהיא כותבת. זאת אומרת שהיא מצאה דרך להביא ערך בעולמות התוכן שלה, לתחומים שחופפים לעולמות המוטיבציה של מי שמגיע ללינקדין, וזאת החוכמה הגדולה. קחו לדוגמה את מיטל. מיטל היא בכלל יועצת למשפחה, עוזרת להורים
בסיטואציות מורכבות עם הילדים שלהם. מה עושה מיטל? נכנסת ללינקדאין ואומרת איך התוכן שלי על הורות יכולה לפגוש את עולם המוטיבציה של מי שמגיע ללינקדאין, ואם אמרנו שבלינקדאין נמצאים אנשים שקשורים באיזשהו אופן בעולם העבודה, איך זה פוגש? Work-Life Balance, איך עושים איזון בין עבודה לבין משפחה? מה קורה אם אני מגיע מהעבודה והילדים 1, 2, 3? איך מתמודדים עם השינויים שקורים בחופש הגדול? בזמן שאנחנו ממשיכים לעבוד כרגיל, זה הדברים שהיא כותבת עליהם, זה מה שמביא ללקוחות, כי היא מצאה דרך לחבר בין עולמות התוכן של העבודה, שזה מה שאנשים מצפים למצוא כשהם נמצאים בלינקדאין, וניקח את זה שלב אחד יותר. לאחת אולי התותחיות בתחום, שעשתה את זה מספיק זמן, את הכתיבה הזאת של חפיפה בין עולמות התוכן, בין מה שאני עוסקת לבין עולמות המוטיבציה של הלינקדאין, עשתה את זה מספיק זמן, כך שלמעשה היא כבר לא צריכה לכתוב יותר על עולמות העבודה, כי מי שמכיר אותה כבר יודע שהיא כותבת על עולם התוכן המקצועי שלה, אוקיי? וזו לדוגמה, אני אראה לכם, הילה רובין, חברה ומכרה שהכרתי אותה דרך הלינקדאין והפכנו להיות קולגות ברמה המקצועית בסדנאות. הילה רובין גר במודיעין, היא עושה בעצם אימון אישי לזוגות, קואוצ'ינג לזוגות ולרווקים בתחום של הזוגיות. מה עושה הילה? כתבה בהתחלה, בשלבים הראשונים, הרבה מאוד תוכן, על הקושי לייצר זוגיות בתקופה שבה מנסים לבנות את הקריירה, שמנסים לבסס את העולם המקצועי, לאט לאט משחקת את כללי הפלטפורמה, מה שנקרא. בשלב מסוים, מי שעוקב אחריה כבר יודע שהוא יכול למצוא תוכן שקשור בזוגיות ואיזונים בתחום הזה. והיא מרבה עכשיו הרבה יותר לעשות כתיבה שהיא ספציפית על זוגיות ולמה זה עובד ולמה זה פחות, והמון תכנים שקשורים בזה, ורק מדי פעם היא כותבת דברים שקשורים לעולם העבודה. ובנוסף, מה שאפשר לעשות, אולי זה לקראת סיום, אני אציין את זה כאן כדי שישאר לנו זמן לשאלות, זה כל פרופיל בלינקדאין יכול להפוך למעשה לעמוד נחיתה. כלומר, שכבר, אתם זוכרים את המשפך השיווקי, אמרנו בהתחלה המטרה היא לכתוב תוכן כדי להצליח לגרום לאנשים לרדת מהפלטפורמה החברתית לתוך השטח שבו אנחנו שולטים על הנרטיב, באתר שלנו, בדף נחיתה או whatever. בלינקדאין אין צורך לזה. אם הפרופיל שלכם בנוי בצורה משופצרת, מדויקת ונכונה, אפשר לגלול למטה ולמצוא בחלק שנקרא פיצ'ר בלינקדאין, אפשר למצוא שם כבר לחצן, שבו, תסתכלו כאן, יש להילה כתוב, לשיחה איתי לחצו כאן. אתם רואים את זה? אם אני לוחצת לשיחה איתי לחצו כאן, אני מגיעה ישירות ליומן שאפשר לקבוע פגישה איתה. לא צריך שום דבר מתווך באמצע. אם אני רוצה קצת לקרוא יותר על מה היא עושה ולהגיע לעמוד הנחיתה שלה, אני יכולה ללחוץ בפיצ'ר שלה, שנמצא קצת יותר למטה. ללחוץ, וברגע שאני לוחצת שמה, אני ישר בעמוד נחיתה שלה. למעשה מאוד קל, כשאנחנו קוראים תוכן של מישהו שאנחנו סומכים עליו, להגיע לפרופיל שלו וליצור איתו קשר, בצורה מאוד פשוטה, אוקיי? זאת אומרת שהפרופיל כבר משמש כעמוד נחיתה לכל דבר. והייתה פה שאלה סופר חשובה, שאני רוצה לסיים איתה את החלק הזה של לינקדאין. מישהי שאלה, האם לפתוח פרופיל אישי או פרופיל עסקי? שאלה מעולה. באופן גורף אני יכולה להגיד לכם שהאנליטיקה של עמודים עסקיים היא נמוכה מאוד בהשוואה לפרופילים אישיים, וזה מחזיר אותנו חזרה למשפך השיווקי. האם אתם תקנו מעסק, או שאתם תקנו מהבן אדם שאתם סומכים עליו, שאתם יודעים מי הוא, שאתם מבינים שיש לו ערך בשבילכם, שהוא מבין אתכם, שהתוכן שהוא כותב לכם אתם יכולים להזדהות איתו. האם זה העסק שאתם מזדהים איתו, או הבן אדם מאחורי העסק? ולכן הדרך הכי טובה לשווק באמצעות הפלטפורמות החברתיות, לא משנה באיזה פלטפורמה אתם, זה דרך פרופילים אישיים. תחשבו על עצמכם, כשאתם גוללים ואתם רואים שמדובר בפרופיל עסקי, מה התחושת בטן אומרת לכם, הראשונית? ינסו למכור לי משהו. כנראה שאני לא אמצא שם הרבה מאוד ערך, אבל כשמדובר בפרופיל אישי, הנטייה הראשונה היא
לא לחשוב להרים את המגננות ולהגיד מנסים למכור לי, אלא נותנים לי ערך. מי שבאמת מבין איך לעבוד עם פלטפורמה אישית, פרופיל אישי, יודע שהוא מתמקד על מתן ערך, כי רק ככה יוצרים אמון עם לקוחות פוטנציאליים. בדיוק כמו בעולם האמיתי, מחוץ לפלטפורמה החברתית. אוקיי, שימו לב בעצם מה קורה כשאני כותבת בלינקדין, אוקיי? כשאני כותבת בלינקדין, תסתכלו על המחשב לעומת הטלפון, בכל פעם, בהשוואה לכל פלטפורמה אחרת, בכל פעם שאתם תכתבו תגובה, הטייטל שלכם יופיע מתחת לשם שלכם. זאת אומרת שגם אם אתם לא בקטע של לכתוב פוסטים, אוקיי? אתם אומרים, וואלה, גדול עליי הכתיבה של הפוסטים, אני חושש להתחיל, זה לא בשבילי, אין שום בעיה. תדחו את זה, אל תגיעו לזה, פשוט תייצרו אינטראקציה עם הלקוחות שלכם הפוטנציאליים, עם הקהלים הנכונים, ובכל פעם שאתם מגיבים בצורה משמעותית, עם ערך, מדברים עם האנשים הנכונים, הטייטל שלכם יופיע מתחת לשם שלכם, והשם שלכם ייחשף לקהל מאוד רחב. תחשבו על פרופיל שאתם מחליטים לא לכתוב, תחשבו על פרופיל שמייצר תוכן בתחום העניין שלכם. לדוגמה, סדנאות היצירה. אני מחליטה בתור יוצרת סדנאות שאני רוצה לעשות קצת יותר הגדלה, מוניטיזציה של העסק, ואני רוצה להציע את השירות שלי גם לארגונים ולצוותים קטנים עד 20 איש. אני אחפש עסקים שיש להם צוותים בגודל הזה, זאת אומרת עסקים קטנים בינוניים, אוקיי? אני אחפש את הפרופילים האלה באמצעות חיפוש די פשוט, לפי מספר עובדים בחברה. אחר כך אני אצמצם אותם, נראה אפילו אזור גיאוגרפי. מעולה, כל הסינון הזה אי אפשר לעשות פה בשום מקום אחר. מצאתי את האנשים הנכונים במיקום הגיאוגרפי הנכון, ועם הכמות העובדים הנכונה שאליו כיוונתי. אני אסתכל מי מייצר תוכן, על איזה פוסטים הם מגיבים. וואלה, מעניין אותו זה, מעניין אותו זה. אני גם אגיב. ובכל פעם שאני אגיב, השם שלי יהיה עם הטייטל שלי למטה. ואם אני אכתוב דברים בעלי ערך, האנשים יקראו את התוכן הזה ויגידו, וואלה, יש פה בן אדם מעניין, אני אראה אותו עוד פעם, אני אראה אותו עוד פעם, ושוב ושוב ושוב, הרבה יותר סיכוי שתגיעו לאנשים שאתם באמת רוצים להגיע אליהם. האם עדיין אני צריכה לענות על השאלה למה לינקדין? דווקא דני מעניין אותי לשמוע, בתור זה ששמר אותי בתלם. דני, האם צריך עדיין לענות על השאלה למה לינקדין? טוב, אם הוא לא עונה, אני אשאל, אני כבר שנים בלינקדין לא כל כך נוכחת כזה, ככה, כי אומנים לא כל כך היו שם עד השנה האחרונה, לפחות כאילו הפקות וזה. קיצר, הם כל הזמן מציעים להשתדרג, ולעשות את האקסטרה מיותר, נכון? מיותר לחלוטין. אוקיי. בטח בשלב הזה, זה ממש ממש לא נצטרך, אפשר לעשות הכל עם המסלול החינמי שלהם, עם עובדים נכון, ממש ממש לא. מה שהייתי כן משקיעה זה להגדיל את מעגל החיבורים הנכון בשבילך, ויש המון אנשים שעוסקים בתחום של אומנות, אם תחשבי קצת יותר רחב, את לא חייבת רק את האומנים, את צריכה את הקהל שלידם, הפקות, תאורה, מוזיקה, ספקים, כל מי שהוא נוגע לעולם התוכן, שאת יכולה בעצם להגיע דרכו למי שאת באמת רוצה, וזאת הכוונה בלפנות לקהל יעד הרחב שדיברנו עליו ביצירת התוכן, אוקיי? אני יכולה לשאול גם, שומעים אותי? בטח, יאללה. אז כן, אני שאלתי לגבי הנושא הזה של האם לפתוח עסקי או אישי, ואני רוצה לחדד רגע את השאלה הזו. בבקשה. בשבילי הלינקדין תמיד היה כמו קורות חיים בשביל השירות שאני עושה כאנימטורית, והעסק שלי, הסדנאות שאני עושה, זה משהו שאני מרגישה שהוא נפרד. אז אני תוהה אם זה נכון לערבב את הלינקדין האישי שלי כאנימטורית, שבו אני מוצאת לקוחות בחו"ל דווקא, עם הסדנאות שאני עושה לקהל ישראלי, שזה כאילו לכתוב פוסטים בעברית, והשאלה אם זה לא מוזר קצת לחבר בין השניים, ואם אני לא צריכה אולי לפתוח אימייל נפרד, חשבון אישי לעסק. שאלה טובה, והייתי אומרת לך דווקא לעשות בדיוק את זה. למה? כי אחד מהדברים המדהימים שיש בלינקדין זה שהוא מאפשר בעצם ללקוחות לעשות endorse. endorse זה בעצם לפרגן לך על איזשהו, ואפילו לכתוב recommendations, שזאת אומרת שזה ה-social proof או האישור החברתי
שמאשר למי שרוצה לצרוך תוכן דווקא דרך הפרופיל שלך, שמדובר בבן אדם שמבין על מה הוא מדבר, שאנשים חותמים על האיכות שלו, זה לא קיים בשום מקום, בשום פלטפורמה אחרת. זאת אומרת, לא רק שאת מעידה על עצמך ככזאת, אנשים אחרים מאשרים את זה, אומרים שזה נכון, וזאת הסיבה שכן נכון לעבוד דווקא דרך הלינקדין, ולהפנות אנשים גם כשאת בעמוד נחיתה כותבת פוסטים, whatever, תפני לעמוד הלינקדין שלך, אבל לפני כן לוודא שהפרופיל כתוב טוב, שהוא נראה טוב, אם את אנימטורית, את תשקיעי בנראות שלו, שיהיה לחצן כזה שאפשר ללחוץ עליו, כמו שהראיתי בפרופיל של הילה, שאפשר לקבוע ישר דרך הפרופיל שלה, פגישת היכרות אחת על אחד, דרך קלנדלי, דרך whatever, אוקיי? כל אפליקציה כזאת או אחרת. אני מקווה שזה ענה לך, למה כן? לא בדיוק, כי את הסדנאות שאני מנסה לשווק, אני מרגישה שזה נפרד מעצם העובדה שאני אנימטורית, כאילו... למי מיועדות הסדנאות שלך? מי קהל היעד? הקהל היעד שלי הוא יוצרים שמתעניינים בסדנאות רישום. סקצ'ינג. סקצ'ינג, כן. ממש עם, זאת אומרת, דף ועיפרון. כן, זה סדנאות אונליין לסקיצות, זה כן מיועד לאנשים מהתחום שלי, אבל אני מרגישה שזה לא הלקוחות. אז אני אתן לך משהו לחשוב עליו. אחוז האנשים בלינקדין, בעלי התארים, אוקיי? בעלי תארים, בעלי הכנסה יציבה וכו' וכו', הם באחוז הרבה יותר גבוה מאשר פלטפורמות חברתיות אחרות. לדוגמה, טיק טוק, אינסטגרם, אוקיי? זה פלטפורמות, למרות שאינסטגרם היא קצת יותר מבוגרת לאחרונה, אבל זה אנשים שהם בעצם בפילוח גיל יותר צעירים, בשלבים אחרים בחיים. סביר להניח שאו בתחילת הקריירה שלהם בונים את עצמם, יש להם פחות זמן פנוי, אולי פחות תקציב פנוי. הייתי חושבת לדוגמה לכוון בקהל היעד שלך לאנשים שהם נמצאים באיזשהו שלב שיש להם יותר פניות לחשוב על תחביבים, שיש להם תקציב. האנשים האלה לא נמצאים בשום מקום אחר חוץ מהלינקדין. וזה הקהל שאת רוצה לכוון עליו, וזאת הסיבה להיות שם. את רק צריכה לחשוב איך את מגיעה אליהם. זה יכול להיות אנשים שהם יותר קרובים לתחום, כמו לדוגמה אנשים שבמילא עוסקים בסקצ'ינג, או שעושים תכנון מבנים, אדריכלות וכו', או הרבה יותר רחב, אנשים שזה התחביב שלהם, ולמצוא בהתחלה דרך לייצר תוכן שהוא משותף אלייך ולפלטפורמה, ולאט לאט לעשות את הזליגה הזאת, כמו שדיברתי עליה לפני כן. זה לא מאוד מסובך, פשוט צריך לעבוד מסודר, עם גאנט. אוקיי? לפני שאנחנו מסיימים, תודה. בבקשה, אני רוצה לתת לכם משהו לחשוב עליו. פרופיל הלינקדין זה אולי הנכס הדיגיטלי המרכזי ששווה להשקיע בו לטווח ארוך. למה? מכיוון שאנחנו לא יודעים מה הולך לקרות בהמשך, אנחנו יודעים שהחיים הם דינמיים, יכול להיות שבשנים הקרובות אנחנו יותר מתאים לנו להיות פרילנסרים, כי הגמישות הזאת טובה, יכול להיות שעוד כמה שנים אנחנו בכלל נרצה להיות שכירים, יתאים לנו לנסות לחפש עבודה. אם אנחנו נרצה לעשות איזשהו שיפטינג מזה לזה, או הפוך, מפה לשם, יהיה לנו מאוד קשה לייצר את המעבר הזה מאפס. אם אנחנו נייצר את הנוכחות שלנו במקום הזה, אז היכולת שלנו לייצר לעצמנו תעסוקה לאורך זמן, גם בתקופות שבהם יש שינויים, שאני רוצה לעשות קרוס אובר לתחום אחר, יהיה הרבה יותר סיכוי לעשות את זה אם אני מלכתחילה נוכחת ובניתי לעצמי קהל של אנשים שמאמינים בי, שבוטחים, שימליצו עליי, אוקיי? זה הזמן באמת להתחיל. לסיכום, דיברנו על יצירת משפך, דיברנו על לייצר תוכן שמותאם לקהל היעד, דיברנו על הפרופיל בלינקדין, ודיברנו בעצם על לייצר אינטראקציה ולמה חשוב לפתוח פרופיל דווקא בלינקדין. אני מקווה שמצאתם ערך בהרצאה, בטח. אני רק אסכם ואגיד שרומא לא נבנתה ביום אחד. הדברים לוקחים זמן, וזה בסדר גמור שזה לוקח זמן. אף אחד לא יכול לצפות לתוצאות מהירות, זה לא משנה באיזה פלטפורמה תבחרו לפעול, והמטרה היא בעצם להתחיל. אפשר להתחיל מפעמיים בשבוע, רבע שעה, של להשקיע זמן בלבנות בהדרגה את הפרופיל וללמוד עוד קצת על הפלטפורמה. ככה התחלתי, והיום זה המקור פרנסה הבלעדי שלי, דרך פלטפורמת הלינקדין. אני מקווה
כן, קודם כל רציתי להגיד לך תודה, את מהממת ונתת כל כך הרבה ערך, ולא האמנתי שעברה שעה, זה הרגיש 5 דקות. יש לך כל כך הרבה עוד מה לתת, ויש פה עוד שאלות שכולם שאלו, וכאילו נגמר הזמן, אבל רציתי להגיד לך קודם כל תודה. שאלה קצרה, מה דעתך האישית על מחזור פוסטים? זאת אומרת, כתבתי פוסטים מוצלחים לפני חצי שנה או יותר, מה דעתך לגבי לכתוב אותם שוב עכשיו? אז מי שחושב שהוא אמור לייצר את עצמו מחדש בכל פעם, זה קרוב לבלתי אפשרי. חד משמעית לעשות ריפוסטינג, לא ריפוסטינג, אלא ממש מה שנקרא ריפרפסינג, להשתמש בזה שוב. את יכולה לקחת או אחד לאחד, אם זה פוסט שכתבת אותו לפני חצי שנה, לשנות טיפה את הסגנון, את הניסוח, במיוחד אם ראית שהמעורבות סביב הפוסט הזה הייתה טובה והפיקה. תקחי מספיק זמן, אוקיי? אנשים בוודאי שלא זוכרים, וגם אם זוכרים, אם הם מצאו ערך, מה זה משנה? בגדול. אנחנו לא צריכים להמציא את עצמנו כל פעם מחדש. הנושאים יכולים להיות אותם נושאים, בסופו של דבר אפשר למחזר את המסר שרצית, האלגנטיות בהגשה צריכה להיות הכיוון שלו את מכוונת. את יכולה להגיד את אותו דבר בהרבה מאוד דרכים. נכון? כן, תודה. לצערנו תם הזמן, תודה רבה לאביגיל. ממש רוצה שאלה, אני בשביל השאלה הזאת הגעתי אני יכולה? בטח, יאללה, קצר. כי אני כן בתוך לינקדין חדשה שם, פתחתי עמוד, גם עסקי, גם האמת שאני קצת מבולבלת בכל העניינים האלה, אבל השאלה, אני רוצה להגיע לקהל יעד של מנהלות רווחה, ואני לא יודעת איך לעשות. מעולה, כל כך פשוט. להיכנס לחיפוש. סליחה שזה פשוט. סופר פשוט. להיכנס לזכוכית מגדלת בלינקדין, לחפש באנגלית כמובן, בבקשה לא בעברית, כי אף אחד לא כותב את הפרופיל שלו בעברית, רק באנגלית, ולכתוב HR. זה יכול להיות HR ספיישליסט, זה יכול להיות HRBP, אם זה שותפות כאלה ואחרות לביזנס פארט של העסק, זה יכול להיות מעולם השכר ב-HR, אוקיי? כל התחומים שהם HR והם חופפים ל-HR, כמו רווחת עובדים וכו', הכל על מגש של כסף, מחכה שתמצאי אותם בלינקדין, רק על ידי חיפוש נכון. זה בגדול. הייתי מציעה, אם את עושה פנייה כזאת, לפני שאת שולחת קישור, לעשות הודעה, היי, אני יונת, מצאתי את השם שלך, אשמח לחיבור דרך הלינקדין, משהו מאוד נעים, לא מחירתי, לא להציע את השירות שלך בשום צורה, רק לייצר קשר, אוקיי? אף אחד לא יאשר אם את תנסי בלי היכרות, למכור לו משהו. כמו שמישהו יתקשר אליי לטלפון, אני מיד, כאילו, אני אגיד תודה רבה, זה לא רלוונטי. למרות שנראה לי שהן בעצמן מחפשות את מה שיש לי לתת, כאילו, למה שהם לא ישמחו לשמוע על מה שיש לי לתת, באמת? אז שוב אני אומרת, את צריכה, כמו שאמרנו בהתחלה, לשים את הלקוח במרכז, ולא את מה שאת יודעת על הערך שאת יכולה לתת. כי הן לא יודעות את זה עדיין. אוקיי? את צריכה, היי, אני ככה נעים מאוד, אשמח לחיבור, זה הכל. לא להגיד לה מה אני עושה, כי למה שהיא תתחבר אם היא לא יודעת מה אני עושה? אם את תכתבי טייטל, הטייטל שלך יופיע, אוקיי? I help HR with בלה בלה בלה. את לא צריכה יותר מזה. תכתבי טייטל נכון, את לא צריכה להסביר מה את עושה. אם היא תרצה, היא תיכנס לפרופיל, אם הפרופיל כתוב טוב, היא תמצא את המידע שהיא צריכה. והיא תחליט אם מתאים לה, אם לא מתאים לה. אוקיי? זה הכל. ואת רוצה אנשים שירצו להתחבר איתך. שירצו לייצר את האינטראקציה, ומי שלא רוצה, במילא אפשר לוותר עליו, נכון? זה לא... כן, לגמרי. נכון, אז זה הכיוון. בסדר? אני מקווה שזה עזר. כן, אז תודה רבה, באמת יכולנו להמשיך עוד הרבה זמן, אני מקווים שנהנתם. אני מזכירה שאתם תקבלו סקר קצר למייל, בבקשה תענו עליו. אם יש לכם עוד שאלות לאביגיל, וראיתי שיש כאן המון שאלות, אנחנו נפתח שרשור מרוכז בקבוצת הפייסבוק, נעלה פוסט על זה ותוכלו לשאול שם שאלות ונעביר אותם לאביגיל. ושוב אני מזכירה לכם, הקהילה הזאת היא בשבילכם, כל הצעה, שאלה, רעיון, תפנו אלינו, אנחנו פה. תודה רבה אביגיל. איפה אפשר יהיה למצוא את ההקלטה? ההקלטה והמצגת ישלחו, סיכום של ההרצאה ישלחו אליכם בעוד מספר ימים למייל. שיטון נרשמים. תודה רבה. תודה לכם. ביי, ענקית אביגיל. בשמחה. ביי, היה נהדר, תודה רבה. תודה רבה לכם, ביי ביי.